אנחנו ממשיכים עם הארגונים הפרו-פלסטינים שלחצו מאוד על קליף ריצ'רד להחרים את ישראל בגלל הכיבוש ולא להופיע כאן. התנהגות קצת צבועה מצד אנשים שרוצים שנחזור לשנת 67, כן? אז כדי להפסיק פעם אחת ולתמיד את הלחץ הזה על אלברט בקרק וחוליו איגלסיאס, אנחנו הכנו רשימה של הצעות איך להופיע בישראל, אבל לנצל את ההופעה כדי להזדהות עם הסבל הפלסטיני. זאת הרשימה, ומי שתגיש אותה היא האחת והיחידה ירדנה ארזי, שהייתה כוכבת גדולה עוד מלפני הכיבוש בשלישיית כנף איננה מלאבי. ירדנה? ערב טוב ירדנה. ערב טוב לך ליאור. בואי נתחיל עצות למוזיקאים בינלאומיים איך להפגין הזדהות עם הפלסטינים כשאתם מופיעים בתל אביב. נתחיל בראשונה. במקום לחכות שמעריצות יבכו בהתרגשות, תגרמו להן פשוט לבכות עם גז מדמיע. עצה מספר 2. תעשו כאילו אתם מזנקים מהבמה לקהל ונסו ליפול על בית ספר. זאת הזדהות מספר 3. בשירים שקטים, במקום שהקהל ינופף עם סטיק לייט, רימון זרחן. מספר 4. תעשו כמו פלסטינים, תגידו באנגלית We love you, בערבית אטבח אל יהוד. עצות למוזיקאים בינלאומיים איך להפגין הזדהות עם הפלסטינים כשאתם מופיעים בתל אביב. מספר 5. במקום להקת חימום, בקבוק תברה, במקום הדרן, סלטים על חשבון הבית, במקום נצנצים על הפנים, זעתר, במקום גיטריסט, סולו מואזין. סולו מואזין, מספר 6. רוקרים, כשמעריצות זורקות עליכם חזיות, תסתתרו מאחורי ילדים. מספר 7. אל תמכרו חולצות של הלהקה, תלו אותן על חבל כביסה מאחור, והקהל פשוט ייקח אותן לבד. בסוף ההופעה תנו לקהל לצאת רק תמורת 1,000 מחבלים כלואים. 1,000 מחבלים. מספר 9. אם העריץ מבקש להצטלם אתכם, קודם כל, כסו לו את העיניים עם פלנלית. ולסיום, עצות למוזיקאים בינלאומיים איך להפגין הזדהות עם הפלסטינים כשאתם מופיעים בתל אביב. מספר 10. רק 4 מילים. רד, הוד, צ'ילי, סחוג. תודה רבה לירדנה ארזי. ובהצלחה גדולה עם האוסף החדש געגועים לנחל, ומחר אתם יכולים לראות אותה מופיעה בזאפה הרצליה. תודה רבה לך שבאת.